ביום חמישי שעבר ערכה אינטל מסיבת עיתונאים משותפת עם נציגי הליגה הספרדית בכדורגל. שם הכריזה על שילובה של טכנולוגיית הצילום אינטל 3D באצטדיון הכדורגל קאמפ נאו. הטכנולוגיה החדשה פותחה במקור על ידי הסטארט-אפ הישראלי ריפליי, אותו רכשה אינטל בתחילת השנה, ומאפשרת הפקת קטעי וידאו ותמונות ב-360 מעלות. המטרה, להציג הילוכים חוזרים מכל זווית אפשרית. הופעת הבכורה של הטכנולוגיה במשחקי הליגה הספרדית התבצעה במפגש בין קבוצות הכדורגל ברצלונה וריאל מדריד במשחק הסופר קלאסיקו שהתקיים ביום שבת האחרון. במהלך שידורו של משחק הכדורגל הוקרנו 6 הילוכים חוזרים ב-360 מעלות והתוצאות היו מרשימות במיוחד. את הטכנולוגיה הזו הטמיע אינטל גם במגרשי ליגות ה-NBA וה-NFL בארצות הברית וגם שם היא זוכה לשבחים רבים. ספציפית באצטדיון הקאמפ נו שולבו 36 מצלמות בסך הכל והן משקיפות על כל חלקה אפשרית במגרש. המצלמות הללו לוכדות כל פיסה אפשרית של מידע וכל הנתונים הללו מועברים מיידית לחדר בקרה הממוקם מחוץ לאצטדיון. רוב האנשים המוסמכים לתפעל את חדר הבקרה הזה הם עובדים ישראלים של אינטל. הכל מתבצע כאן, החל מרגע לחידת הנתונים ועד לשידור ההילוך החוזר למאות מיליוני צופים ברחבי העולם. הופעת הבכורה של אינטל 3D באצטדיון הקאמפ נו לא מסכמת עדיין את שיתוף הפעולה שנחתם בין אינטל ובין הליגה הספרדית. ממש בקרוב תוטמע הטכנולוגיה ביתר אתרי ומגרשי הספורט בהם מתקיימים משחקי הליגה, וגם לאחר מכן, המסע עוד רחוק מלהסתיים. הטכנולוגיה של אינטל תוכל להפיק בעתיד גם קטעי וידאו ב-360 מעלות, ואף תשתלב בעולם המציאות המדומה שרק ממשיך להתפתח. אז בפעם הבאה שתצפו במשחקי הליגה הספרדית, זכרו שישנה לא מעט מעורבות ישראלית בחוויית הצפייה שלכם. והתודה היא כמובן לאינטל.